אדוני היושב ראש, רפאל חיים, הסגנים, מר דבוש, מר ברנס, חברי הנהלת מרכז מורשת יהדות לוב, מר יגאל ברנד שכבר הלך, מנכ"ל ההנהגה העולמית, מר יוסי החביר חביבי, מר שמעון דורון, משפחת אביב הנכבדה, קהל נכבד. ב-27 לדצמבר 1923 נוסדה בית"ר בריגה שבלטביה. כעבור שנה ו4 חודשים, בסוף אפריל 1925, מייסד ז'בוטינסקי את ברית הציונים הרוויזיוניסטים הצוהר. תנועה ציונית חדשה העתידה ליטול חלק בבחירות הכלליות של הקונגרס הציוני העולמי ה-15. אחד ממייסדי בית"ר בריגה היה הבית"רי נתן מיכלין, והוא כותב ביומנו מיום 8 באוגוסט 1927, יום הבוחר לקונגרס הציוני העולמי ה-15. ואני מצטט: יש רשימת אנשים שאני צריך לבדוק אם הם הצביעו. אני צריך להביא אותם לקלפי. הקולגות פיצלו קולות, הצביעו לכרטיס הרוויזיוניסטי מספר 4. ב-10 באוגוסט באולם בפאולוצ'י ה-11 כולם יושבים ומחכים. בתחילת החדר יושבים חברי ועדת הבחירות, הקולות נספרים, כולם ערים, כל דקה אנשים אומרים, מה קרה? לבסוף קיבלנו 140 קולות, מהומת שמחה. עד כאן הציטוט של מיכאל מיכלין, ממייסדי בית"ר מהעיר ריגה בשנת 1927. איש לא העלה בדעתו שבאותו היום בו מיכלין התרגש מאוד מתוצאות הבחירות בריגה לקונגרס הציוני העולמי ה-15, סטודנט צעיר בשם אליהו לילו ארבי ניצב באולם בטריפולי שבצפון אפריקה, סקרן לדעת את תוצאות הבחירות לאותו קונגרס. בבחירות שאותם הוא ניהל בנמרצות רבה בקרב חבריו הסטודנטים להצלחתה של התנועה הרוויזיוניסטית. לא רק בריגה נשמעו קולות צהלה, אלא גם בטריפולי שבלוב. וראו זה פלא, התנועה הרוויזיוניסטית בטריפולי זכתה במקום הראשון וגרפה 2/3 מקולות הבוחרים. רובם סטודנטים צעירים. כל זה תודות לפעילותו הנמרצת של לילו ארביב הצעיר, אשר התרשם עמוקות מדמותו של ראש בית"ר זאב ז'בוטינסקי, והזדהה עם עקרונות התנועה אשר ניסח אותם בחוברת שפרסם אחרי ועידת היסוד של התנועה בשנת 1925. לילו קרא בקפידה את החוברת שקיבל מפרופסור שקי, אשר בפועל היה מייסדה של התנועה הרוויזיוניסטית בלוב. ללמדך כי התנועה הז'בוטינסקאית בלוב החלה דרכה בדיוק באותן השנים בה החלה באירופה, ואף הקדימה את אחותה במדינה הסמוכה בתוניס. עד כמה הייתה חשובה לז'בוטינסקי נציגות זו מלוב, אנו לומדים ממכתבו של ראש בית"ר לפעיל הציוני העיתונאי פליקס סלוש מתוניס, אשר הצטרף לתנועה רק בשנת 29 לברית הצוהר, ולימים הוא היה גם נציב בית"ר בתוניס. במכתבו של ז'בוטינסקי מיום 28 במאי 27 הוא מפציר בפליקס סלוש לדאוג שהרוויזיוניסטים יזכו במנדט שייצג את תוניס בקונגרס בבאזל. בספר שאנחנו משיקים תמצאו קטעים מרתקים מהמכתב הזה. גבירותיי ורבותיי, המדינאי והסופר הצרפתי אנטול דה מונזי כותב בספרו גורלות שלא מן המניין, הוא כותב כך: אין בנמצא מישהו הדומה לז'בוטינסקי. עלילות חרבו ומוחו הן בלתי רגילות, אף יותר מאשר אגדת אישיותו. בתולדות העם היהודי התודעה ז'בוטינסקי היא יחידה ומיוחדת. אכן, יחיד ומיוחד. כך הופיע ראש בית"ר בעיני בני דורו.
כך הופיע בעיניו של לילו ארביב הצעיר. דמותם של הרצל וז'בוטינסקי ותורתם הציונית המדינית תלווה את לילו בחייו ותנתב את פעילותו הציונית בטריפולי, כפי שאנו חושפים בספר שאנו משיקים הערב. מאז הצלחתה של התנועה הז'בוטינסקאית בטריפולי בבחירות לקונגרס ה-15 בשנת 1927 במשך כ10 שנים עד שנת 1938, שנה בה פורסמו חוקי הגזע של מוסוליני, התקיימה בטריפולי פעילות ציונית רוויזיוניסטית ענפה בה נתנו חלק בית"רים צעירים מכל שכבות האוכלוסייה בעיר בהנהגתו הנמרצת של לילו ארביב. על פעילות זו של בית"ר והתנועה הרוויזיוניסטית בטריפולי לא נכתב כלום. כשאני אומר כלום, אני מתכוון לכך, כלום. בכל הספרות המחקרית שנכתבה על ידי חוקרים בני הקהילה שלנו, אשר רובם נסמכים על מחקריו של פרנצו דה פיליצ'ה, לא נמצא כל אזכור לפעילות הזו, ובמקרים בודדים נמצא אזכור שמו של לילו ארביב, ואף זה לא בהקשר הרוויזיוניסטי והבית"רי. כך גם בספרות המחקרית של בית"ר והתנועה הרוויזיוניסטית. הסיבות לכך פורטו ב-370 עמודי הספר. על כן, ספר זה שאנו משיקים הערב הוא בבחינת גאולת האמת. על כך כתב מנחם בגין, גאולת האמת לעולם לא יתייאש, אל יתייאש האדם מן התקווה לגלות את העובדות הנכונות והן מן היכולת להביאן בפני הרבים. אז מה האמת שאנו חושפים בתחקירנו זה? מאז הבחירות לקונגרס העולמי ה-15 שהתקיימו בטריפולי בקיץ של שנת 27, לילו ארביב מהם לא נטלו 45 ציונים, סך הכל 45 ציונים בלבד באותה שנה. 2/3 מהם, כ-30 חברים, היו רוויזיוניסטים. שימו לב, כעבור 8 שנים, באוגוסט של שנת 1935, מתפקדים בעיר טריפולי 703 חברים רשומים כציונים רוויזיוניסטים לתנועה החדשה שהקים זאב ז'בוטינסקי, ההסתדרות הציונית החדשה. אל יקל הדבר הזה בעיניכם. לפקוד לבעל המשבע מאוד חברים לתנועה ציונית רוויזיוניסטית בעיר טריפולי של שנת 1935, זה היה מבצע ארגוני חסר תקדים. על המבצע פיקד בכישרון ארגוני ומנהיגותי לילו ארביב, אשר הצליח להעמיד בראשות התנועה הנהגה צעירה חדורת מוטיבציה ציונית ואמונה בצדקת דרכה. מאז הקמתה של התנועה הרוויזיוניסטית בטריפולי בקיץ 27 נתן לילו ארביב את המשכות, ובמשך למעלה מעשור הוביל אותה בכישרון רב לפעילות ציונית ענפה הנחשפת בספרנו זה. התיעוד שאנו מציגים בספר מהווה עדות על קיומה של בית"ר, תנועת נוער ציונית צעירה תוססת בטריפולי שבלוב, שחניכיה השתתפו במחנות הקיץ אשר סניף רהם באיטליה ארגן בערי הדולומיטים. התמונות ששרדו וההתכתבויות שנחשפו מתקופת המחנות מרגשות ומעידות על קיומה של התנועה. חניכי התנועה בטריפולי נשלחו לבית הספר בצ'יוויטווקיה שבאיטליה, בית ספר ימי של בית"ר בצ'יוויטווקיה, והשתתפו כצוערים עבריים בהפלגה הראשונה של ספינת האימונים של בית"ר שרה א' לארץ ישראל בשנת 1937. כתנועת נוער ציונית, חניכיה למדו עברית ופעלו במבצעי ההתרמה של הקרן הקיימת לישראל ושל קרן תל חי, וציינו מדי שנה בשנה בטקסים את יום נפילתם של יוסף טרומפלדור וחבריו בתל חי. ועוד, בפרקי הספר שלפנינו אנו חושפים גם את פעילותה הסדירה והעקבית של התנועה הרוויזיוניסטית בטריפולי. חבריה השתתפו במבצעי השקל והתייצבו לבחירות לקונגרסים הציוניים העולמיים עד לפרישה וייסוד ההסתדרות הציונית החדשה בווינה, אוסטריה, בנשיאותו של זאב ז'בוטינסקי בספטמבר 35.
התנועה הרוויזיוניסטית בטריפולי נטלה חלק בכל המפקדים ומערכות הבחירות שמרכז הצוהר קיים בסניפי בית"ר בעולם. סניף הצוהר בטריפולי השתתף גם במבצעי הפצת הדינר הצהרי, ותמיד הביא את התוצאות הטובות ביותר מבין ערי איטליה ומושבותיה. ואם אתם סבורים שהדי העלילה של רצח ארלוזורוב לא הגיעו לטריפולי, אתם טועים. הגיעו. היו גם מי שהטיחו אשמה בבית"רים שניסו כביכול להפריע לעצרת לזכרו שהתקיימה בטריפולי. זה פורסם בעיתון האיטלקי ישראל. היה זה פרסום שקרי. מעשה שאילץ את לילו ארביב לצאת בגילוי דעת במכתב פתוח להנהלת עיתון ישראל, אשר סרבו לפרסמו, והוא התפרסם בעיתון האיטלקי לידי הציוניסטיקה ביולי 33 בשם ועד הציונים הרוויזיוניסטים טריפולי אפריקה. פרטים רבים נחשפים בספר לראשונה, כמו העובדה שהגוף המייסד של ארגון בן יהודה מנה רובו ככולו חברים בתנועה הרוויזיוניסטית, ובכללם היושב ראש ציון שאול הדדי וחברי ועד אחרים. שהרי אין זה פלא. לימוד השפה העברית היה חלק בלתי נפרד מהאידיאולוגיה הבית"רית, אותה הקפיד לילו ארביב להנחיל לחניכיו, בדיוק כפי שביטא אותה ראש בית"ר בשיר הנדר. עברית, לשון חיי בגיל יגון וזעם, שפת עמל, הרהור מזמור ושפת בניי, שלשלת פז נצחית בין שיר תל חי ורעם הפלא של סיני. במובנים רבים, ספרנו זה מהווה תיקון היסטורי, תיקון החושף את חלקה העלום של קהילת יהודי טריפולי במפעל הציוני ז'בוטינסקאי, טרם הקמת המדינה, וכן תיקון החושף את אחת הדמויות הציוניות המרתקות בהנהגת הקהילה, את דמותו של אליהו לילו ארביב. ככל שצללתי והעמקתי בחומר הארכיוני, אשר לילו הקפיד באורח אובססיבי כמעט לתעד ולשמר, עלתה לנגד עיניי דמותו הייחודית, הכריזמטית, המנהיגותית, הציונית, אשר טובת קהילתו וטובת עמו היו נר לרגליו. אין תחקיר זה מתיימר להיות הביוגרפיה של לילו ארביב, שהיה ממנהיגי הפעילים והחשובים של קהילת יהודי לוב, ואף עמד בראשה. סיפור חייו מצריך התייחסות מזווית נפרדת, רחבה וממוקדת באיש ובתקופתו. אך למדנו להכיר את האיש ואת הגותו הציונית. בה התמקדנו בחיבורנו זה תוך נגיעות ביוגרפיות שהן רלוונטיות לנושא במהלך השנים 28-48 בגמת התמקדות בעשור הראשון שהיה רווי בפעילות מבורכת ציונית רוויזיוניסטית בהנהגתו. כרגע להבנת צמיחתה של התנועה הז'בוטינסקאית בלוב, מצאנו לנכון להביא בראשי פרקים גם את ההיסטוריה של קהילת יהודי לוב, תוך התמקדות בתקופת הכיבוש האיטלקי ושלטונו של מוסוליני, וראשית התהוותה של התנועה הציונית בתפר שבין השלטון העות'מאני לשלטון האיטלקי. הסניף הרוויזיוניסטי בטריפולי לא היה עצמאי. על פי חוקי הממשל הפשיסטי, הכל היה תחת פיקוח והנחיה של הגופים השלטוניים המרכזיים באיטליה. כך גם תפקיד הרב הראשי לטריפולי, שהיה מינוי של רב איטלקי שנשלח מרומא. הסניף הבית"רי בטריפולי פעל כשלוחה, מחוז, גליל, בלשון אותם הימים, של הסניף המרכזי שישב במילאנו בהנהגתו של דוקטור לאוני קרפי. אנו חושפים במחקרנו ניסיון דרישה לעצמאותו של הסניף בטריפולי, כנראה של ארביב, כן? מהמרכז הרוויזיוניסטי העולמי שישב אז בלונדון. אך בפועל, במשך כל שנות פעילותו, סניף בית"ר והסניף התנועה הרוויזיוניסטית היו ת"פ של הסניף המרכזי במילאנו. כל זה לא הפריע לארביב לקיים פעילות עצמאית ענפה, אשר זכתה להערכה בחוגי בית"ר במילאנו, בפריז, שם שכנו משרדי שלטון בית"ר, ובמרכז הרוויזיוניסטי בלונדון. שמענו קודם את שיר אסירי עכו, שיר מרגש
גם בהקשר שלנו הערב הזה. את השיר כתב ז'בוטינסקי בכלא עכו בשנת תר"פ 1920, אחרי אירועי תל חי וההגנה על ירושלים. כמה הוא אקטואלי אז והיום. השיר הזה הצית את ליבו ואת דמיונו של לילו ארביב בשנת 1933. ז'בוטינסקי מסיים את השיר כדרכו בפיוט מרגש. אנו שבי אך ליבנו אל תל חי בצפון, לנו יהיה לנו כתר החרמון. אז לכל המתלבטים איך יקראו לפסגה החדשה של החרמון, החרמון הסורי, או רום החרמון, או שיא החרמון, ז'בוטינסקי כבר לפני 104 שנים פתר לנו את הבעיה בצירוף הנפלא של המילים כתר החרמון. במהלך כל השנה החולפת היה ליבנו אל תל חי בצפון. בדיוק כמו ליבו של לילו ארביב, אשר הבין כאירועי תל חי של שנת 1920 מסמלים את רוח הגבורה וההקרבה של רוח המכבים בדור התקומה, והחליט לקרוא את שם קבוצת הכדורגל שייסד בטריפולי בשנת 1933 בשם תל חי. לכך ייחדנו פרק שלם בספר. בתחקירנו זה התייחסנו גם לעשור בין השנים 38-48, תקופה בה פרצה מלחמת העולם השנייה, אשר המיטה אסון כבד על העם היהודי, בה הוכחד שליש ממנו. אסון אשר לא פסח על יהודי לוב. ברית הברזל שנחתמה בין מוסוליני והיטלר השפיעה באופן דרמטי על חיי היהודים בלוב. גם כאן נשלחו יהודים למחנות עבודה ולמחנה הריכוז בג'אדו המצוי בג'בל נפוסה. חלקם הוגלו למחנות ריכוז באירופה ואף הגיעו לברגן-בלזן. החורבן של הקהילות היהודיות באירופה הרס את התשתית הארגונית אשר ז'בוטינסקי עמל קשות על בניינה. כל סניפי בית"ר והתנועה הרוויזיוניסטית הוכחדו יחד עם שאר הארגונים הציוניים שפעלו באירופה, ובכללם סניף האם האיטלקי של בית"ר טריפולי. חוקי הגזע שהשית מוסוליני מנעו כל פעילות ציונית בלוב. בתקופת המלחמה לילו ארביב ומשפחתו מצאו עצמם נודדים לאיטליה, חזרה לטריפולי, משם לתוניס, מקום בו התבשר ארביב על מותו של ראש בית"ר, ולבסוף למקום מסתור בעיירה ערבית קטנה בשם שעפיין המצויה באזור כוסבת כ100 קילומטרים דרומית לטריפולי אל תוך המדבר. כאן לילו ומשפחתו מבלים את שנות המלחמה עד לכניסת כוחות הארמיה השמינית של הבריטים בפיקודו של גנרל מונטגומרי לטריפולי ב-23 בינואר 1943. עם שובו לטריפולי התחיל לשקם את עסקיו ולסייע בכל דרך אפשרית לשרידי הקהילה. הוא מצטרף לוועד הקהילה. על חידוש פעילות של התנועה הז'בוטינסקאית בטריפולי לא ניתן היה לדבר. המלחמה באירופה עדיין בעיצומה ואיש לא יכול היה לדעת את סופה. בנובמבר 45 מתחולל אירוע מטלטל בו המון מוסד של ג'יהאדיסטים מוסלמים עורך טבח בקהילה היהודית בסגנון המוכר לנו מה-7 באוקטובר. למעלה מ-130 חברי קהילה נרצחו תוך התעללות נוראה בגופותיהם. חלקם נשרפו חיים, וכל זה תחת עינם הפקוחה של הבריטים ששלטו בלוב ושלטו גם אז בארץ. ארביב כחבר ועד הקהילה ערך את רשימת הנזקים בנפש וברכוש. מעמדו של לילו כיושב ראש התנועה הרוויזיוניסטית וכמפקד בית"ר היה ידוע לבולשת הבריטית. הבריטים באותם השנים נהגו ביד קשה בחברי המחתרות בארץ ישראל. גזר דין מוות הוטל על מי שנתפס על ידי הבריטים בפעולות חבלה. חלק גדול מחברי המחתרות הובלה למחנות המעצר באריתריאה. על כן לילו היה זהיר ונמנע מלקיים פעילות תנועתית בטריפולי בשנים האלה. הוא מצא לנכון לפעול במסגרת ועד הקהילה ולתרום מניסיונו ומיכולותיו הארגוניות. כאן מוצא עצמו לילו ארביב נבחר פה אחד על ידי ועד הקהילה לעמוד בראשה.
בתקופת משבר בה איש לא היה מוכן לקחת אחריות בטריפולי בענייני הקהילה. את טריפולי גדשו אז אלפי פליטים יהודים שנמלטו מהערים הסמוכות וסרבו לשוב לבתיהם אחרי הטבח הנורא שנעשה בהם ובבני משפחותיהם על ידי שכניהם. הטיפול בהם היה קשה מאוד, הקשה מאוד על ועד הקהילה, ולילו נטל אחריות על עצמו. מינויו כנשיא הקהילה קיבל גושפנקה רשמית מצד הממשל הבריטי, במסמך חתום על ידי הקולונל מרסר ביום 20 באפריל 1948. כל זה מתרחש ערב הקמתה של מדינת ישראל, ושוב אלפי פליטים ג'יהאדיסטים מגיעים ללוב מן המגרב בדרכם לארץ ישראל למלחמת קודש ביהודים. הם חוברים למוסלמים מקומיים ומתכננים טבח נוסף בקרב הקהילה היהודית בטריפולי. כאן מתגלים כישוריו המנהיגותיים והארגוניים של לילו ארביב. כמו רבו ומורו זאב ז'בוטינסקי, שארגן את ההגנה על יהודי העיר בירושלים בשנת 1920, מצליח ארביב בשיתוף פעולה עם צעירים מהקהילה לארגן את ההגנה היהודית על החרא, כן? שם היה הריכוז היהודי הגדול ביותר. זו הייתה הגנה גלויה שהפתיעה את ההמון המוסלמי, כאשר התקפותיהם על הרוב היהודי נבלמו ונעקפו בהשאירם חללים רבים מאחור. כל הפרטים על האירועים האלה מצויים בספר. נציין רק שניסיונות הרגעת הרוחות מצד הבריטים הביאו לכינוסה של ועידת שלום על סיפונה של נושאת המטוסים האמריקאים קירסץ', כן? שעגנה באותם הימים מול חופי טריפולי. בוועידה בה השתתף ארביב כנשיא הקהילה ביחד עם המנהיגות הערבית המקומית, הוחלט על שורת צעדים להרגעת הרוחות וכן על פתיחת שערי לוב לעליית היהודים שיחפצו בכך לעלות לארץ באישורם של הבריטים וההנהגה הערבית המקומית. כאן מוצא עצמו הבית"רי לילו ארביב, נשיא התנועה הרוויזיוניסטית בלוב, מנהיג את אחד האירועים המכוננים של הקהילה היהודית בלוב, מארגן את ההגנה על התושבים היהודים בטריפולי ופועל לפתיחת שערי לוב לעליית היהודים לארץ הקודש. השקת הספר הערב מבחינתי, גבירותיי ורבותיי, יושבים כאן בני משפחתי, אך לצערי אחד נעדר, בן דודי עידן שטייבי, שנחטף ב7 באוקטובר ונמצא בשבי החמאס בעזה. אלי, דלית וכל המשפחה, ליבנו איתכם בתפילה ובתקווה לשובם יחד עם כל החטופים והחטופות, החיים והנרצחים. הגיע הזמן לשים קץ לסבל הנוראי. מלאכת התחקיר והכתיבה ארכה כ5 שנים. את ההוצאה לאור של ספרנו זה אני חייב לרבים שהיו שותפים, אשר סייעו, תמכו, עודדו ודרבנו, ולהם אני מכיר תודה הערב. ראשית כל החברים, שמעון דורון, אשר בראייתו החודרת הבין את המשמעות ההיסטורית והתיעודית של ארכיון ארביב, וביוזמתו המבורכת ועזרתו הנלהבת יצר את החיבור ביני לבין משפחת ארביב, שאת פירותיו אנחנו חושפים הערב. תודה שמעון, וברכות על הספר היומן הגנוז במחנה הריכוז בג'אדו, שכתב שלמה אברמוביץ', כן, ובעקבותיו הסרט התיעודי ג'אדו, שעה במדבר, חובה לראות. תודה מיוחדת לארגון העולמי של יהודים יוצאי לוב, נותני החסות והמפיקים של ספרנו זה, הארגון בראשותו של רפאל חיון והחברים העיקריים היושבים כאן, וצוות חברי הדירקטוריון, פועלים בכל מרצם ומשקיעים בתיעוד, בשימור ובטיפוח מורשת יהדות לוב. אנו מברכים על המאמצים ועל הפעילות המבורכת של הארגון המתבצעת לאורך כל השנה. תודה על הארגון ועל ההפקה של הערב הזה. תודה למר חיון, תודה רבה לכם. עם הרבה הצער בעיצומה של מלאכת התחקיר, יורם נלקח, חוב גדול אני חייב ליורם ליונל ארביב, בנו של לילו ארביב, אשר הכיר היטב את עיקרי הפריטים בארכיונו של אביו
וראה כמשימת חייו להנציח את מורשתו בתיעוד מקצועי וחשיפת אותם פרקים שהיו עלומים לציבור ולא קיבלו ביטוי בספרי המחקר של קהילת יהודי לוב. יורם היה זה שהמריץ אותי לעריכת התחקיר, תוך הבטחה לסייע במיון החומר הרב המצוי בארכיון ובתרגום המסמכים באיטלקית לעברית. למרבה הצער, בעיצומה של מלאכת התחקיר, יורם נלקח לבית עולמו ביום ג' בסיוון תשפ"ב. ספר זה הוא מילוי צוואת אביו, עליה שקד עד יומו האחרון, יהי זכרו ברוך. את מקומו בהשלמת התחקיר מילאו שני אחיו, ייבדלו לחיים ארוכים, דוקטור אברהם ארביב ופרנקו זאב ארביב, הקרוי על שמו של זאב ז'בוטינסקי. לשניהם אני חב תודה מעומק הלב. ספרו של דוקטור אברהם ארביב, שמיים שחורים, שימש לי כמקור להכרת תולדות משפחת ארביב בהקשר ההיסטורי של התקופה. פרנקו, שפרסם מאמרי תחקיר הקשורים ביהדות לוב, עבד איתי במסירות ובהתמדה על מסמכים רבים וקטעי עיתונות מהארכיון הציוני ומהארכיון ז'בוטינסקי, תרגם מאיטלקית במקצועיות ובאמינות כל שביקשתי. תודה לאברהם ולפרנקו. תודה מיוחדת ליושב ראש מכון ז'בוטינסקי, מר יוסי אחימאיר, ולכל צוות חברי המכון שנמצאו מסמכים נדירים להשלמת התחקיר. תודה מיוחדת למר ליאורה כץ מהארכיון הציוני בירושלים על עזרתו הרבה. תודה לחברי מישי סולומון על תרגום המסמכים מגרמנית לעברית, וכן לחברתי הגברת מירי לירם שהמשפחה שלה יושבת כאן, ולחברי שמחה פלבר על תרגום מסמכים רבים מצרפתית לעברית. תודה לעורך הלשון והטקסט, חברי ברוך הכישרונות יוסי קיסטר, איפה הוא? תודה רבה. ולעבור כשנים רבות כעורך הספרים שפרסמתי בעבר. אחרונים חביבים לתודות הם בני משפחתי שאין אותם. לרעייתי האהובה דידי, לאורך כל הדרך, כמו כן, כמו בכל ספריי הקודמים, קראה כל פרק, הוסיפה הערות והציעה תיקונים. תודה וחיבוק לכל ילדיי ובני זוגם ולכל נכדיי. בהשראת אהבתכם ואהבתי אתכם נכתב ספר זה. לכולם אני מכיר תודה. תודה לכל האורחים שהגיעו הערב.